שמתי את זה במצגת, איך אנחנו מסמנים שערים על שני קיוביטים בצורה רשלנית. אז הנה פה, זה היה כאן. אז שימו לב שכשאנחנו רושמים, ואתם שאלתם בצדק, מה ההבדל בין לרשום Z כפול X שפועל על פסאי, האם זה שער יחיד, שער על קיוביט יחיד, שמורכב ממכפלה של שני שערים, או האם זה שער מכפלה טנזורית של שני שערים על קיוביט יחיד, שזה שער על שני קיוביטים, והדרך להבחין ביניהם זה באמת מישהו חייב להגיד לכם על מה פועל כל אופרטור. אז בגלל זה הוספתי כאן את הסימון, על Z הוא פועל על הקיוביט הראשון, ו-X פועל על הקיוביט השני. אני מקווה שככה זה יותר ברור, אוקיי? כי גם כשאנחנו כותבים מרושל, אנחנו עדיין רוצים שיהיה אפשר להבין. ועכשיו אנחנו נעבור להרצאה הנוכחית, אבל לפני שנתחיל איתה, אני רוצה להתייחס לשאלה שאתם שאלתם כבר, וגם בצדק, הרבה פעמים, על המשמעות של המינוס הזה. בעצם, אני אנסח אחרת השאלה, מה אכפת לי מהאמפליטודות, אם אני יודעת לחזות את ההסתברויות, וההסתברויות זה תמיד ערך מוחלט בריבוע. אז למה שיהיה לי אכפת בכלל מהאמפליטודות, מהסימן מינוס, מהסימן I שהיה לי שם? אז בואו נראה שנייה על ידי דוגמה שהיא רק תתחיל להמחיש את זה, שקיוביט הוא לא ביט קלאסי, ויש לנו משמעות לאמפליטודות. אז בואו נסתכל על פעולת שער הדמר, על הקיוביט שהוא במצב 0. אז אם אני מפעילה 0 על הדמר, אז אנחנו ראינו את זה כבר כמה פעמים, אנחנו מקבלים את המצב פלוס, 0 ועוד 1, כל זה 1 חלקי שורש 2. מה אנחנו יודעים להגיד על ההסתברות של כל אחת מהתוצאות שנקבל במדידה? אז אנחנו יכולים לקבל או 0 או 1, ואני מזכירה לכם, ראינו את זה, ולפי כל מה שדיברנו עליו, הסיכוי לקבל 0 הוא לקחת את האמפליטודה, ערך מוחלט בריבוע, זה יוצא חצי, והסיכוי לקבל 1 הוא גם חצי, זה האמפליטודה ערך מוחלט בריבוע. אז אנחנו רואים שהדמר, מה שהוא עושה לנו, זה לקחת 0, שאם אתם זוכרים זה היה קצת כמו הביט הקלאסי, מתג במצב מוגדר, ואז אני מגיעה למצב שאם אני מסתכלת על ההסתברויות, יש לי חצי וחצי, אז יש לי הסתברות למדוד את זה והסתברות למדוד את זה. אוקיי, אז עכשיו תשכחו רגע מקוונטים. אם אני מתארת לכם פעולה כזאת על ביט קלאסי, זה משהו כזה, קחו את הביט במצב 0, תעצמו עיניים מישהו עושה משהו, ואתם מקבלים אותו במצב שהוא הסתברות חצי לקבל אותו ב-0 וחצי לקבל אותו ב-1. ועכשיו אני אומרת לכם, תפעילו את זה שוב, את אותה פעולה כזאת. אנחנו לא מסתכלים, תפעילו את הפעולה הזאת שנתנה לי במקור הסתברות חצי ל-0 והסתברות חצי ל-1. מה תצפו שיקרה? לביט קלאסי, אז הדבר ההגיוני לצפות, זה שאם עשיתי פעולה שלקחה אותו ממתג שהוא למעלה או למטה, והעבירה אותי למצב שבו אני ב-50% בזה ו-50% בזה, אז אם אני אעשה את אותה פעולה, אני אשאר עדיין ב-50% בזה, 50% בזה, מסכימים? אוקיי, בואו נראה אבל מה הדמר עושה, ואם הוא עושה את אותו דבר או לא. אז עכשיו נפעיל שוב הדמר, שוב את אותה פעולה, אני לא מסתכלת, אני מצפה, תפעילו לי את אותה פעולה, ואני אכניס את הפלוס שלי לתוך שער הדמר, ועכשיו שער הדמר, אם אתם זוכרים, שפועל על 0 נותן פלוס, שפועל על 1 נותן מינוס, אז ביחד מה שאני אקבל זה שוב את המצב 0, אוקיי? אז מה עשינו פה? בעצם קיבלנו מצב שכרגע עכשיו חזרתי לביט לוודאות מוחלטת שאני אקבל 0, אוקיי? אז שוב, הפעלתי פעולה שבמקור לקחה לי את ה-0 הוודאי שלי, נתנה לי מצב שחוזה לי 50%, ועכשיו הפעלתי את אותה פעולה בדיוק, וקיבלתי מצב שהוא בוודאות 0 שוב, שזה קצת נוגד את האינטואיציה של מה היינו מצפים שיקרה לביט קלאסי. אוקיי? עכשיו, אז תישארו עם הדוגמה הזאת בראש, זה כאילו מעין אלגוריתם קטנטן מאוד מאוד בסיסי, ואתם תתעסקו בשאלה הזאת של איך כאילו
להנדס את האמפליטודות בשביל לקבל את מה שרוצים בסוף. ואתם רואים שיש משמעות לאמפליטודות, זה לא רק ההסתברויות שאנחנו חוזים. שאלות על הדבר הזה, אני מקווה שזה יותר זר מאשר בלבל, אבל לפחות מה שזה צריך להגיד לכם, זה לחשוב רגע שיש איזשהו הבדל בין מה שקורה בפעולה, בעצם שיש משמעות לאמפליטודות פה, אוקיי? טוב, אז נמשיך. זה בעצם, עכשיו התחלנו את ההרצאה הנוכחית. אז בואו רק תזכורת, עברה שעה שלמה. אז ראינו שאנחנו יכולים להפעיל, אם אנחנו רוצים להפעיל פעולות על הקיוביט שלנו, מה שבוודאות נרצה, כי אחרת יהיה לנו מחשב מאפן, אז אנחנו רוצים להפעיל פעולות, אנחנו יכולים להפעיל פעולות אוניטריות. מה אלה? אלה פעולות שהמטריצה שלהן היא מטריצה שהעמודות שלהן בסיס אורטונורמלי למרחב, שזה אומר, אפשר לייצג איתו כל וקטור, והוא גם כל עמודה מנורמלת, המכפלה הפנימית שלה עם עצמה היא אחת, וכל זוג וקטורים כזה, או כל זוג עמודות, הוא אורטוגונלי בינו לבין עצמו. עוד אפיון למטריצות כאלה, זה שהן משמרות את סכום ההסתברויות. זאת אומרת, שאנחנו פועלים על וקטור, תמיד אנחנו לא נצליח לדחוף הסתברות לאיזשהו מקום לא ברור. בסוף, סכום הערכים המוחלטים בריבוע של המקדמים, יהיה שווה לאחד. והפעולות האלה נקראות שערים קוונטיים. אז אני מזכירה לכם שראינו דוגמאות את מטריצות פאולי, X, Y ו-Z. ראינו אותן בנוטציה דיראק, לא בנוטציה דיראק. אנחנו נשתמש בהן עוד הרבה בהרצאה הזאת. ואגב, כאן מופיע פאולי. וראינו את שער הדמר, זה שהרגע השתמשתי בו בדוגמה, וראינו שאפשר לייצג בצורה גרפית שערים, ואז גם להרכיב אותם למעגלים, ונמשיך עם זה עכשיו. כן, אני רואה שאולי יש שאלות. אוקיי, נמשיך. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נדבר קצת על כדור בלוך, על שם פליקס בלוך שמופיע פה. אז תיארנו לנו קיוביט באמצעות וקטור מרוכב עם שני רכיבים. אז אלפא ובטא הם מספרים מרוכבים, והם מנורמלים, ערך מוחלט בריבוע של סכום, זה אחד. ראינו הסתברויות לתוצאות מדידות, כל זה לא חדש, דיברנו על זה כבר. הסיכוי לקבל 0 הוא אלפא ערך מוחלט בריבוע, הסיכוי לקבל 1 הוא בטא ערך מוחלט בריבוע. אז בואו נראה שנייה מה, איזה אובייקטים יש לנו כאן וכמה מספרים אנחנו צריכים בשביל לתאר אותם. אז התחלנו עם שתי אמפליטודות מרוכבות, בעצם אלפא זה מספר מרוכב עם שני מספרים ממשיים, בטא זה מספר מרוכב עם שני מספרים ממשיים, אז בסך הכל ארבעה מספרים ממשיים. אבל אמרנו שהוא מנורמל, אז הסכום שלהם בריבוע נותן לי אחד, אז נשארנו עם ארבעה מספרים ממשיים עם איזשהו אילוץ. ומה עוד? ראינו שהסיכויים של המדידות בבסיס החישובי לא מושפעים מזה שאם אני אכפול את כל המצב באיזשהו מספר שהגודל שלו אחד, לדוגמה מינוס, לדוגמה I, הדבר הזה שמצומן פה היא ב-I-Fi, מי שלא מכיר, זה פשוט מספר מרוכב שהגודל שלו הוא אחד. אז אתם זוכרים הייתה שאלה שבנוגע לזה, מה יקרה אם אני מוציאה מינוס מכל המצב, אוקיי? אז הדבר הזה נכון לכל המדידות. למדידות פיזיקליות לא אכפת מסימן כללי של המצב. אז הדבר הזה, בעצם הטענה הזאת, נקראת פאזה גלובלית, חוסר, בעצם אדישות לפאזה גלובלית. ומכאן אנחנו יכולים תמיד לבחור את אחד מהם, נגיד את בטא, שיהיה ממשי, וכל שאר, כל הפאזה והסימנים ידחפו החוצה, וישנו טיפה את אלפא. אז בעצם מה שנשארנו בסך הכל, אלה שלושה מספרים ממשיים, שסכום הריבועים שלהם הוא אחד. אז בואו נעצור רגע ונחשוב, מה אנחנו מכירים שסכום הריבועים שלו הוא אחד, ורמז רמז, זה מופיע בכותרת. אז נכון, בעצם כשיש לנו שלושה מספרים ממשיים, שסכום הריבועים שלהם הוא אחד, אז אנחנו מתארים פה נקודה,
על שפה של כדור יחידה תלת מימדי. אוקיי? והכדור הזה נקרא כדור בלוך. אז בעצם אני יכולה לחשוב על קיוביט, עד עכשיו חשבתי עליו בתור שני מספרים מרוכבים, וקטורים שני מספרים מרוכבים, אני יכולה גם לחשוב עליו בתור איזושהי נקודה על השפה של הכדור הזה. בואו ניקח דוגמאות. אז לדוגמה, המצב 0 הוא מצב שנמצא בקוטב הצפוני. אוקיי? זה הנקודה כאן. המצב 1 זה מצב שנמצא בקוטב הדרומי, הנקודה האנטיפודלית שלו, של 0. המצב פלוס, שאנחנו כבר מכירים אותו, נמצא על, בעצם על קו המשווה. תחשבו שאנחנו מטיילים פה על שפת הכדור, עד שאנחנו מגיעים לקו המשווה. זה המצב פלוס. שאלות עד לפה? מישהו רוצה לעלות? אוקיי, אז בואו נמשיך. אז בואו נראה מה עושים שערים למצבים על כדור בלוך. אז הנה כמה דוגמאות. נתחיל באפס, אתם זוכרים, האפס שלנו נמצא פה, בקוטב הצפוני. אנחנו מפעילים עליו את המצב X, את השער X, והוא לוקח אותנו לאחד, כמו שאנחנו כבר זוכרים. אז מ-0 אנחנו מטיילים על שפת הכדור עד ל-1. אם אנחנו מפעילים את X על המצב 1, אז אנחנו מטיילים על שפת הכדור עד שאנחנו מגיעים ל-0. לעומת זאת, X שפועל על פלוס, אז ראינו שהוא מחליף לנו, בעצם בבסיס החישובי הוא מחליף לנו את 0 ו-1, אז לפלוס לא יהיה אכפת מזה, ו-X שפועל על פלוס הוא פלוס, אז אנחנו נמצאים פה, ואם נפעיל עליו את X, אז אנחנו נשאר במקום. באופן דומה אנחנו נעשה עוד דוגמה קטנה על Z שפועל על מצבים. אז לדוגמה, אם אנחנו מתחילים במצב 0, מפעילים עליו Z, אז אנחנו יודעים ש-Z לא עושה שום דבר ל-0, ונשארים במקום, בקוטב הצפוני. Z שפועל על 1, אז אנחנו מתחילים בקוטב הדרומי, מפעילים Z, ונשארים שם עד כדי מינוס, והרי אמרנו שמינוס כללי על המצב הוא לא משנה שום דבר פיזיקלי, לכן יש לנו אדישות לפאזה גלובלית, וזה בדיוק אותו מצב. מה קורה Z שפועל על פלוס? אז אם אנחנו נמצאים בפלוס, שאמרנו שהוא נמצא על קו המשווה כאן, אז Z, שהוא פועל על 0, הוא משאיר 0, שהוא פועל על 1, הוא שם מינוס 1, אז בעצם פלוס הופך למינוס, ומינוס הוא המצב שהוא האנטיפודלי של הפלוס. הוא נמצא בצד השני כאן, על קו המשווה בצד השני. אוקיי. אז לפני שאנחנו ממשיכים עם עוד סוגים של שערים, אני רוצה להציג לכם עוד דרך לכתוב קיוביט. אני לא אוכיח אותה, אבל אתם יכולים לשחק לעצמכם עם כמה תכונות של ההצגה הזאת, ולראות שזה באמת נכון. אז אפשר לכתוב קיוביט, הקיוביט הכי כללי שיש, בצורה הבאה. קוסינוס תטא חלקי 2, 0, ועוד E ב-I-Fi, סינוס תטא חלקי 2, 1. אז אנחנו משתמשים פה בשתי זוויות, תטא שהיא בין 0 לפאי, ופאי שהיא בין 0 לשני פאי. זו בדיוק הפרמטריזציה שאתם יכולים לראות בציור כאן, אוקיי? זאת הזווית תטא, בין ציר ה-Z לנקודה, והזווית פאי היא הזווית במישור XY. אז תטא הולכת בין 0 לפאי, בין 0 ל-180, ופאי היא בין 0 ל-2 פאי, בין 0 ל-360, יכולה לקבל את כל הערכים האלה. אוקיי, אז אם אתם רוצים לספור קצת, אז אתם יכולים לראות שזה באמת נותן לנו את ה... בעצם מספיק בשביל לתאר את כל הנקודות על שפת הכדור. או אם נתקלתם בהצגה ספרית של וקטורים בעבר, אז אתם יכולים לראות שבאמת אפשר להגיע ככה לכל נקודה בכדור. בואו נראה כמה דוגמאות. אז המצב שלנו 0, איך אנחנו כותבים אותו באמצעות הצורה הזאת? אז 0, זה אומר שזה צריך להיות 1, נכון? אז תטא הוא 0, קוסינוס 0 זה 1, סינוס 0 זה 0, אז מעולה, בדיוק תטא שווה ל-0 ולא משנה מה פאי. המצב 1, הוא נמצא כאן בקוטב הדרומי,
בואו נראה איך אנחנו מתארים אותו בצורה הזאת. אז אנחנו רוצים בעצם שזה יתאפס וזה יהיה 1. אז אנחנו ניקח את פאי ל-0, ואת תטא שלנו שתהיה פאי. אז קוסינוס של פאי חלקי 2 זה 0, יופי, זה מה שאנחנו רוצים, וסינוס של פאי חלקי 2 זה 1. אז באמת, קומבינציית הזוויות הזאת נותנת לנו את המצב 1 בהצגה הזאת. ועוד מצב, פלוס, אז פלוס שלנו נמצא כאן, ואם אנחנו נבחר את פאי ל-0, ואת תטא להיות פאי חלקי 2, אז נקבל כאן את קוסינוס פאי חלקי 4, שזה קוסינוס 45 מעלות, זה 1 חלקי שורש 2, אז זווית 0 פה תיתן לנו שזה 1, וסינוס 45 מעלות זה גם 1 חלקי שורש 2, מצוין, זה מה שרצינו, יש לנו 0 ועוד 1, כל זה 1 חלקי שורש 2. אז זאת הדרך לתאר את המצב פלוס באמצעות ההצגה הזאת. אוקיי. למה איך... בכלל רגע, יש שאלות אם אפשר? בטח, בואו נעצור לשאלות. עומר, המיקרופון שלך פתוח? תודה. שומע, תקלה? כן. רציתי לשאול מה קורה במצב... פה באמת נוצרת לנו יריעה ספרית, מפני שאנחנו נמצאים עם 3 פרמטרים, אבל במידה ואני עולה אפילו לשני קיוביטים, שלא לדבר עד יותר מזה, אז אני בעצם... אין איזה כבר רפרזנטציה שאנחנו יכולים לדמיין אותה, מכיוון שזה ממדים גבוהים יותר. אז יש, כאילו, איך מתקדמים מפה לקיוביטים רבים יותר? אז האמת שזה באמת לא טריוויאלי, וזה לא, אולי יש כאלה שיכולים לנסות לדמיין, אבל זה לא ניתן להרחבה פשוטה, להכללה פשוטה להרבה קיוביטים, ואנחנו נשתמש בזה רק בהקשר של קיוביט יחיד, ואתה צודק. מעולה, תודה. עוד שאלות? נדמה לי שקודם אמרת שבגלל התלויות ירדת ל3 פרמטרים, ופה אני רואה 2. כן, אוקיי. זאת אומרת, יש 2 פרמטרים כדי לאפיין את הקיוביט. אז בואו נחזור שנייה ונדגיש את זה, תראה. היו לנו 3 מספרים ממשיים שסכום ריבועיהם הוא 1. זה 3 מספרים פלוס אילוץ. כן, דיינו תוריד את זה ל2. כן. בסדר גמור, אוקיי. בדיוק. נכון, תודה. עוד שאלות? זהו, אפשר להמשיך. אחלה, אז בואו נמשיך. אז אתם רואים כתוב בכותרת סיבובים של קיוביט, אז בואו נכיר שערים חדשים. אנחנו בינתיים חזרנו לעולם של קיוביט יחיד. אז מה יש לנו? אני רוצה שתכירו שערים חדשים, 3 שערים, שערי סיבוב בזווית S. אז אחד מהם זה Rx של S, השני Ry של S, והשלישי זה Rz של S. זה סיבוב סביב X, סיבוב סביב Y וסיבוב סביב Z. ואני טוענת שהם נראים ככה. זה אקספוננט של IS חלקי 2 כפול X, וכל אחד מהם בעצם. עכשיו, יש כאן ביטוי מסוג חדש. יש לי אקספוננט של מטריצה. ונשאלת השאלה איך מפעילים את הדבר הזה על קיוביטים, מה זה, או על וקטורים, או איך שתרצו לחשוב על זה. אז האמת שאנחנו לא ניכנס ללמה בדיוק, אבל מי שרוצה מוזמן בסוף השיעור לדבר איתי על זה, אבל אפשר להראות שיש ביטוי ממש נחמד וכליל לאקספוננטים של המטריצות האלה. אז Rx הוא בעצם... לקחת את המספר קוסינוס S חלקי 2, וזה עומד ליד מטריצת היחידה על קיוביט יחיד, ועוד I סינוס S חלקי 2, זה מספר שעומד ומכופל את השער X, אוקיי? אז לא חשוב כרגע, מי שמכיר אולי, מי שלא מכיר, איך נראית אקספוננט של מטריצה, אבל אתם יכולים פשוט להשתמש בטענה הבאה, וזה שיש ביטוי מאוד פשוט לסיבוב הזה, שאגב לא הוכחתי לכם או לא הסברתי כל כך למה הוא סיבוב, אנחנו נראה קצת בהמשך. אז אתם יכולים להשתמש בטענות האלה שמראות לנו, ואת הדבר הזה אנחנו כבר יודעים איך להפעיל על קיוביטים. ואלה הם מטריצות אוניטריות, שוב לא הוכחתי לכם, מי שמעניין אותו מוזמן להישאר בסוף, אבל כל המטריצות האלה הן מטריצות אוניטריות,
זאת אומרת שאלה שערים שאנחנו יכולים להפעיל באמת על קיוביטים, ויותר מזה, יש דרך להשתמש בשלוש המטריצות האלה, כשאני יכולה לבחור את הזוויות איך שבא לי, בשביל לכתוב כל פעולה אוניטרית שהיא על קיוביט באמצעותה. אנחנו לא ניכנס לזה מעבר לזה, אני רק רוצה שמי שנתקל בזה שיכיר. ומה שחשוב באמת זה שאנחנו יכולים להשתמש בנוסחאות האלה בשביל להפעיל את השערים על קיוביטים. בואו נראה איך. אז הנה אני לוקחת את השער RZ של פאי במקום זווית, בתור זווית בחרתי פאי, ואני מפעילה אותו על מצב פלוס. אז לפי הנוסחה שכתבתי לכם לפני רגע, שגם אם אתם לא ממש מכירים, אתם יכולים להשתמש בה, והיא נראית ככה. אז אני מציבה בתור הזווית את פאי, אז אני מחלקת ב-2 קוסינוס פאי חצי שכופל את מטריצת היחידה, ועוד I סינוס פאי חצי שכופל את Z, כל זה פועל על פלוס. עכשיו, קוסינוס פאי חצי זה 0, וסינוס פאי חצי זה 1, אז נשארתי בסך הכל עם הפעולה I, Z שפועל על פלוס. ואנחנו יודעים ש-Z שפועל על פלוס הוא מינוס, אז בסך הכל זה I שכופל את מינוס, ואם אתם זוכרים שלא אכפת לנו מפאזה גלובלית, אז גם זה ממש שווה למצב הזה, פשוט מינוס, אוקיי? בואו ניקח עוד דוגמה. עכשיו אני מסובבת, אני משתמשת בסיבוב RZ, אבל עם הזווית פאי חצי, ואני מפעילה את זה על 1. בואו נראה מה יקרה. אז לפי הנוסחה, אני מחלקת את הזווית ב-2, אז יש לי קוסינוס פאי חלקי 4, זה 45 מעלות, זה 1 חלקי שורש 2, גם סינוס 45 מעלות זה 1 חלקי שורש 2, רק שיש לי I פה ליד, אז אני מקבלת שהפעולה, אוי, יש פה טעות, צריך להיות פה Z, זה לא X, זה Z, אבל כאן זה כבר כתוב בסדר, אז 1 חלקי שורש 2, I ועוד IZ, שפועל על 1. אז מטריצת היחידה שפועלת על 1 זה 1, Z שפועל על 1 זה מינוס, קיבלתי איזשהו מספר שהגודל שלו הוא 1, זאת פאזה גלובלית שכופלת את 1, אז זה 1. שאלות עד לכאן על החישוב? אוקיי, אז בואו עכשיו נראה את הדוגמה של סיבוב X. אז עכשיו אני לוקחת את הסיבוב X, בוחרת הזווית פאי, משתמשת בנוסחה שכתבתי, ומה יש לנו כאן? אז פאי חלקי 2, יש לי קוסינוס פאי חלקי 2, סינוס פאי חלקי 2, אז זה נותן לי 1, סליחה, זה נותן לי 0, זה נותן לי 1, ואז אני נשארת עם הפעולה I כפול X שפועל על 0, X שפועל על 0 זה 1, ושוב לא אכפת לנו מהפאזה הגלובלית, אז זה 1. באופן דומה, עכשיו עם פאי חצי זווית, אז עכשיו שוב אני נשארת עם ה-1 חלקי שורש 2 מזה, 1 ועוד I, אז עכשיו תראו מה קיבלתי, הפעם קיבלתי את מטריצת היחידה שפועלת על 0 זה 0, IX שפועל על 0 זה I כפול 1, ועכשיו כבר אכפת לי מהזווית הזאת, מה-I הזה. הוא לא כופה לי את כל המצב, נכון? זה לא פאזה גלובלית, זה פשוט פאזה של אחד מהאיברים, וממנה אני ממש לא יכולה לשכוח, אז זה המצב שקיבלנו. האם יש שאלות עד לפה? לא, אז נמשיך. מה שאני רוצה שבעצם תיקחו ממה שעשינו בשני השקפים האחרונים, זה בעצם שהכרנו סוג חדש של שערים, RX, RY, IZ, RZ, ושמצאנו, או לפחות זרקתי עליכם נוסחה, שמאפשרת לנו לקחת אותם ולהפעיל אותם על קיוביטים. אנחנו עכשיו יודעים איך להפעיל אותם על קיוביטים. אוקיי, מה עוד אנחנו יודעים להגיד על שערים? אז חשוב לשים לב, אולי מי שכבר התעסק, כאילו יצא לו לשחק עם כפל מטריצות, כבר שם לב שהסמל של שערים הוא משנה, אוקיי? הם לא קומוטטיביים. לדוגמה, אז עכשיו אני אדגיש, יש לי כאן HZ, זה מכפלה של שני שערים על קיוביט יחיד שפועלים על קיוביט יחיד, אוקיי?
שפועל על אחד, למה זה שווה? זה שווה לזה שאני קודם אפעיל את Z על אחד, אז קיבלתי מינוס אחד, ואז אני אפעיל את H על מה שקיבלתי, H שפועל על אחד זה מינוס, אז נשארתי מינוס מינוס. ושוב, לא אכפת לי מהמינוס הזה, כי הוא כללי. לעומת זאת, אם אני אפעיל אותם בסדר ההפוך, את ZH, אז אני קודם אפעילה את H על אחד, אז אני קיבלתי מינוס, עכשיו אני אפעיל את Z על מה שקיבלתי, ש-Z שפועל על מינוס, זה פלוס. אוקיי? אז אתם רואים, הנה דוגמה שבעצם מראה לנו שהסדר חשוב. H, קודם H ואז Z, זה לא אותו דבר כמו קודם Z ואז H. ושוב, ראיתם שבעצם אנחנו יכולים לכתוב שערים באמצעות כפל מטריצות, ואנחנו יודעים שכפל מטריצות זו לא פעולה קומוטטיבית, אז זה אולי, זה לא צריך להפתיע, אבל חשוב לשים לב לזה, אוקיי? אוקיי, ועכשיו אנחנו מגיעים בעצם לחלק שחיכינו לו הרבה, שערים על שני קיוביטים. ופה אני לא מתכוונת לשערים שאני מפעילה על כל קיוביט בנפרד, אלא באמת אכפת לי פה מזה שזה שני קיוביטים. בואו נראה. אז השער הראשון שהוא מאוד מפורסם נקרא שער C-Not, שזה בעצם שער X מבוקר, ובמבוקר אני מתכוונת controlled. למה הכוונה? אז בשביל לתאר לכם מה עושה השער, אני פשוט אסביר לכם מה קורה לכל אחד מוקטורי הבסיס הסטנדרטי, או הבסיס החישובי, ואת כל השאר אתם תסיקו מליניאריות. אז 0,0 עובר ל-0,0, 0,1 עובר ל-0,1, עד כה לא נגענו. עכשיו 1,0 עובר ל-1,1, ו-1,1 עובר ל-1,0. מה קורה כאן? זה בעצם שער שבו הקיוביט הראשון משמש כבקרה על הקיוביט השני. כשהקיוביט הראשון הוא 0, אז הוא אומר לא עושים כלום על הקיוביט השני. כשהקיוביט הראשון הוא 1, אז הוא מפעיל את השער X על הקיוביט השני. זה בא לידי ביטוי בצורה, בסימון הגרפי של השער, אוקיי? אז הנה שער שהוא באמת של שני קיוביטים, כאן אנחנו רושמים את הקיוביט הראשון וכאן את השני, זה, אלה שני סימונים, זה הסימון הרשמי, אבל גם את זה רואים לפעמים. ומה קורה כאן? אז בואו שוב נסתכל. הקיוביט הראשון בבסיס החישובי לא קורה לו כלום, אני מעתיקה אותו כמו שהוא לתוצאה. וכל פעם כשהוא 0, אנחנו לא עושים שום דבר, אתם רואים 0 מועתק ל-0, 1 מועתק ל-1. אבל כשהקיוביט הראשון הוא 1, אז השני חווה בדיוק את שער X. 0 עובר ל-1, 1 עובר ל-0. אנחנו יכולים לכתוב את זה בקיצור על ידי זה שאם I ו-J הם או 0 או 1, אז בעצם הפעולה של השער, כל הארבע שורות האלה, אפשר לסכם אותם כאן. אז הקיוביט הראשון מועתק בלי שיקרה לו שום דבר, והקיוביט השני, אז עושים לו קסור עם הקיוביט הראשון, אוקיי? או חיבור מודולו 2. אז אם הוא 0, הוא פשוט מועתק, אם הוא 1, הוא נשלל, המשלים שלו מופיע. אז בואו נראה. נראה דוגמה, כמה דוגמאות למה עושים עם השער הזה. אז איך הוא פועל על 0,1? אז מה אנחנו מצפים שיקרה? אנחנו יודעים שאם אנחנו מכניסים את הקיוביט הראשון ב-0, לא יקרה כלום. כי הוא לא ירשה שיפעל השער X. אז באמת לא קורה כלום, נכון? בעצם רשמתי לכם את זה כבר, את הדוגמה הראשונה פה. 0,1 עובר ל-0,1. אוקיי, בואו נעשה דוגמה קצת יותר מורכבת. הנה C-Not שפועל על מצב בל. אתם זוכרים אותו? אחד מהמצבים השזורים של שני קיוביטים שדיברנו עליהם? אז יש לנו 1 חלקי שורש 2, 0,0 ועוד 1,1. מה יקרה שנפעיל C-Not? אז מלינאריות אנחנו נפעיל על זה ונפעיל על זה, אוקיי? אז כשאנחנו מפעילים C-Not על 0,0, הקיוביט הראשון הוא ב-0, הוא אומר אל תעשו כלום לקיוביט השני. כשאנחנו מפעילים על זה, אז הקיוביט הראשון הוא 1, כבר אנחנו כן מפעילים את שער X על השני, והוא יחליף לנו את 1 הזה ל-0, שזה בדיוק מה שרשום כאן, אוקיי? אז שימו לב מה קיבלנו כאן, הקיוביט השני הוא ב-0, והקיוביט הראשון הוא ב-0 ועוד 1, אז אני יכולה להוציא את זה ולכתוב
שבעצם התוצאה של C0 על מצב בל הזה היא פלוס 0. אוקיי? שימו לב למשהו מעניין. התחלנו ממצב שזור, הפעלנו C0 וקיבלנו מצב שהוא מצב מכפלה. אתם זוכרים? זה מצב של קיוביט אחד, מכפלה טנזורית, מצב של קיוביט שני. בואו נעשה את הדוגמה ההפוכה. מה יקרה אם נפעיל C0 על המצב הזה פלוס 0? שזה מצב מכפלה. אז אם אני מפעילה את C0 על פלוס ו-0, אז אני בעצם מפעילה את זה על המצב הזה, נכון? C0 שפועל על 0-0 לא יקרה כלום. C0 שפועל על 1-0, אז הקיוביט הראשון לא יקרה לו כלום, אבל הוא מרשה לשאר לפעול על הקיוביט השני, אז אנחנו מקבלים 1-1, וסיימנו עם מצב בל הראשון. אז שוב תשימו לב, לקחנו כאן מצב מכפלה, הפעלנו עליו C0, וקיבלנו מצב בל שהוא מצב שזור. ותזכרו את המקרה הזה, כי אתם תשתמשו בזה בהמשך. ובהתייחס לשאלה שהייתה בהתחלה, על שערים, יש שערים של שני קיוביטים שאמרנו, אני מפעילה X על זה, Z על זה, ולא אכפת לנו בעצם שזה שני קיוביטים. כאן לעומת זאת כבר כן אכפת לנו, אוקיי? זה לא שער שהוא פועל בנפרד על שני הקיוביטים, יש משמעות לעובדה שהם ביחד. זה יבוא לידי ביטוי גם במימושים הפיזיקליים. אוקיי, שאלות על החישוב של על סינות? כן, כן, יש לך נקודה? סליחה, לא שמעתי? כן. רגע. אפשר? כן. אוקיי, לא כך הבנתי, זה קצת מתחבר לשאלה שאיזשהו בחור שאל בהרצאות הקודמות, איך אני יכול להפעיל סינות על מצב שאיננו שזור, כי יוצא, כאילו, את בלשונך אמרת שהקיוביטים הם בעצם כביכול קשורים אחד לשני, אחד משפיע על השני, הראשון או סוגר או פותח את השער עבור השני, ולכן הם לכאורה חייבים להיות קשורים באיזשהו אופן, כלומר שזורים, ולא כך מצליח להבין איך אני יכול להפעיל את זה על קיוביטים שאינם שזורים. אוקיי, אז אני אגיד, קודם כל, כן אפשר, הנה, זה דוגמה, אבל אם אתה שואל קצת יותר מה המשמעות של הדבר הזה, העובדה שצריך להפעיל, שבעצם אכפת לי מזה שזה שני קיוביטים, היא באה לידי ביטוי בזה שאני אצטרך להפעיל, בעצם לעשות איזושהי אינטראקציה ביניהם, אוקיי? אבל אני יכולה לעשות את זה בין קיוביטים שהם שזורים, או בין קיוביטים שהם לא שזורים. זה לא מפריע, אוקיי? זה עונה על השאלה? כלומר, יש סוגי אינטראקציה נוספים בין שני קיוביטים שאינם שזירה? אוקיי, כן, יש כל מיני סוגים של אינטראקציות. אפשר להפעיל כל אינטראקציה, בגדול כל אינטראקציה או כל פעולה אוניטרית אפשר להפעיל גם על מצבים שזורים וגם על מצבים לא שזורים, זה לא מפריע, כן? והאינטראקציות האלה זה בעצם מה שייתן לך את השערים. זה עונה לך? אוקיי, כן, קצת קשה לי להבין, קצת קשה לי לחשוב על כאילו אינטראקציות ממש ברמה הפיזיקלית, אם זה משהו חשמלי, כלומר אלקטרומגנטי, מבחינה יישומית כאילו ממשית, אבל כרגע אנחנו במתמטי, אז אולי זה קצת פחות, לא כדאי להתעכב על זה. זה נכון, כרגע אנחנו מתארים את הכל בצורה אבסטרקטית, אבל כן, אני אגיד שסוג האינטראקציה תלוי באיך הקיוביט ממומש, על איזו מערכת קוונטית הוא ממומש, אוקיי? אוקיי. אז יהיו כאלה ויהיו כאלה. בסדר. עוד שאלות? יש לנו אפשרות להשתמש בשערים על יותר משני קיוביטים, ואם קורה, אז כאילו, אם יש לי אפס בהתחלה, זה לא משפיע על כל השער? או אני מתייחס לזה כאילו רק על זוגות, או איך מתייחסים במקרה כזה? אוקיי, אז קודם כל השאלה שלך, האם אפשר להפעיל על יותר משני קיוביטים? בוודאי, יהיו מלא שערים שיהיה אפשר להפעיל על הרבה מאוד קיוביטים. אני יכולה בכיף לזרוק לך דוגמאות, לדעתי אין לי במצגת, אבל אני
אכתוב לך בסוף השיעור, אני אכתוב דוגמאות ל... איך אפשר, סתם דוגמה, להרחיב את השער הזה לשלושה קיוביטים, אז אפשר, אחת הדרכים זה פשוט להוסיף עוד קיוביט שמבקר, ואז צריך ששני הקיוביטים הראשונים נגיד, יהיו אחד בשביל שהשער יפעל. אתה מבין? זו דוגמה לדרך להרחיב את זה. אוקיי, אז תודה. בשמחה. אני רציתי לשאול אם שערים כאלה שפועלים על שני קיוביטים ומסוגלים ליצור שזירה, האם זה משפיע איכשהו על הייצוג המטריציוני שלהם? כלומר, אי אפשר לייצג אותם כמכפלה טנזורית בין שתי מטריצות על קיוביט אחד? כן, ובוא תראה, הנה בדיוק ענינו בעצם על השאלה שלך. C-Not שפועל, לקחנו פה עכשיו בדוגמה האחרונה, לקחנו מצב מכפלה, הפעלנו סינות ויצאנו עם מצב שזור. עוד שאלות? אוקיי, אז בואו נמשיך לעוד שערים. עוד שער לשני קיוביטים, שנקרא CZ או Control Z, שער Z מבוקר. אז עכשיו אתם מכירים כבר את הרעיון של הבקרה, הקיוביט הראשון מבקר, וכשהוא 0 לא קורה כלום לקיוביט השני, כשהוא 1 מפעילים Z על הקיוביט השני, שזה בדיוק מה שרואים כאן, אוקיי? אז בואו נראה דוגמה, מסמנים אותו ככה, באמצעות שתי הנקודות האלה. עכשיו, ושזה בעצם אומר הדבר הזה, זה גם עוד דרך לכתוב את זה. ובואו נחשב כמה דוגמאות. אז Ctrl Z שפועל על 0-1, אז הקיוביט הראשון הוא 0, לא עושים כלום. וזה בעצם מה שכתוב בשורה הזאת. Ctrl Z שפועל על מצב בל, בואו נראה מה הוא עושה. אז כשעובד על 0-0, לא עושה שום דבר. כשעובד על 1-1, הוא שם מינוס, אוקיי? אז בעצם עברנו ממצב בל 1 למצב בל אחר. זוכרים? זה היה גם מצב בל ברשימה שלנו. ובואו נראה מה קורה כשמפעילים את השער Ctrl Z על פלוס 1. אז Ctrl Z על פלוס 1, פשוט פתחתי פה את הפלוס, את המכפלה הטנזורית של הפלוס הוא 1, אז כשהקיוביט הראשון הוא 0 לא קורה כלום, כשהקיוביט הראשון הוא 1 מפעילים Z, אז הוא שם לנו כאן מינוס, בגלל שזה 1, ובעצם אני יכולה בחזרה לקבט את זה ולקבל מינוס 1, נכון? הקיוביט הראשון הוא ב-0 מינוס 1, הקיוביט השני הוא ב-1. שאלות על Ctrl Z? אוקיי. עכשיו יש לנו שער סוואפ. שער סוואפ, מה שהוא עושה, זה הוא מחליף, זה גם שער שני קיוביטים, והוא מחליף בין בעצם הקיוביט הראשון והשני, אוקיי? בבסיס החישובי. אז בבסיס החישובי 0-0 לא קורה לו כלום, 0-1 הופך ל-1-0, 1-0 הופך ל-0-1, ול-1-1 גם לא קורה כלום, כי כשמחליפים זה עדיין 1-1. זה הסימון שלו, שני איקסים כאלה. בואו נראה מה הוא עושה. אז סוואפ שפועל על 0-1 נותן לנו 1-0. שוב, אחת השורות כאן, השורה הזאת. סוואפ שפועל על איזשהו מצב בל אחר, 0-1 ועוד 1-0, אז בין 0-1 הוא יחליף, זה ייתן לנו 1-0, את 1-0 הוא יחליף ל-0-1, אז נשארנו עם אותו דבר, נכון? סוואפ שפועל על 0-1 ועוד 1-0, נותן לנו 0-1 ועוד 1-0, זה אותו דבר. וזה גם מצב בל. בואו נראה מה סוואפ עושה לפלוס 1, אז סוואפ על פלוס 1, פתחתי את המכפלה הטנזורית פלוס 1, זה 0 ועוד 1 והקיוביט השני הוא 1, אז 0-1 מוחלף ל-1-0, 1-1 לא קורה לו כלום, אז סיימנו עם המצב 1-0 ועוד 1-1, שאותו אני יכולה לכתוב, שימו לב, הקיוביט הראשון הוא ב-1, אני מוציאה אותו, ומקבצת ומקבלת 1 פלוס, אוקיי? אז מפלוס 1 עברתי ל-1 פלוס.
אוקיי. בואו נדבר קצת על מעגלים, שדיברנו עליהם בהקשרים של מעגלים מאוד פשוטים עם קיוביט יחיד. עכשיו טיפה נעלה דרגת המורכבות. בואו נסתכל על המעגל הבא, H, Z, H. מה קורה כשמכניסים לו 0? אז מבחינת הסדר, אנחנו קודם כל, אנחנו נעים משמאל לימין, ו-0 פוגש קודם את H, אחר כך את Z, אחר כך את H. אז אני יכולה, סנגה, ואיך שאנחנו מנתחים מעגלים באופן כללי, אנחנו פשוט יכולים לסמן מצבים אחרי, בנקודות מסוימות במעגל, במקרה שלנו פשוט אחרי שערים, ולראות מה זה פסאי 1, מה זה פסאי 2 ומה זה פסאי 3. אז פסאי 1 זה בעצם H שפועל על 0, נכון? ואנחנו כבר זוכרים ש-H שפועל על 0 זה נותן לנו פלוס. אוקיי? עכשיו, פסאי 2 זה לקחת את פסאי 1 ולהפעיל עליו Z, זה מה שכתוב כאן, וזה גם בעצם אומר, אם אני פותחת מה זה פסאי 1, זה Z כפול H שפועל על 0. שימו לב, פה זה מכפלה של שני שערים על קיוביט יחיד, וזה נותן שער על קיוביט יחיד. אז זה Z על פלוס, ו-Z על פלוס אנחנו כבר יודעים שזה מינוס. אז כאן המצב שלנו הוא מינוס. ונשאר לנו להבין מה קורה עכשיו כשאנחנו נפעיל עוד פעם את H. אז פסאי 3 זה H שפועל על המצב שקיבלנו כאן, שזה מינוס. אז H שפועל על מינוס, אם אתם זוכרים, זה 1, אוקיי? אז התחלנו ב-0, סיימנו ב-1, והאמת שאנחנו יכולים להוכיח גם זהות, נוכיח אותה באמצעות מטריצות, זה בסך הכל לכפול מטריצות, אז H, Z, H באופן כללי, אני יכולה להחליף את זה בשער X, אוקיי? כתבתי כאן את H, כאן את Z, כאן את H, וביצעתי את הכפל, פשוט כפל מטריצות, אני מקבלת בסופו של דבר שבאמת קיבלתי את המטריצה 0, 1, 1, 0, שזה בדיוק X, אוקיי? אז אתם יכולים להשתמש בזה אם תצטרכו או אם תתקלו בזה, ש... Z שיש משני צדדיו H, זה אפשר להחליף אותם פשוט ב-X. שאלות עד לכאן? אוקיי, בואו נסתכל על המעגל הבא. מה יש לי כאן? זה מעגל על שני קיוביטים. קיוביט הראשון נכנס ב-0, קיוביט השני נכנס ב-0, זה מצב מכפלה. ועל הקיוביט הראשון אני מפעילה H, ועל הקיוביט השני אני לא מפעילה כלום, אוקיי? מטריצת היחידה, אפשר לחשוב על זה. ואז אחרי זה, אני אפעיל את השער הזה, שאם אתם זוכרים, זה הסימון של C נוט, של controlled נוט. ובואו נראה מה יוצא. אז, פסאי 1 זה H שפועל על 0,0, וה-H פועל רק על הקיוביט הראשון, צריך להיות פה 1. אז זה בעצם מה שהתכוונו כאן. ואני מפעילה את H על הקיוביט הראשון זה 0, זה פלוס, ואני לא נוגעת בקיוביט השני, אז פסאי 1 זה פלוס 0. ואז אני אכניס את הפלוס 0 הזה לתוך הסינות שלי, אם אתם זוכרים, בדיוק פתרנו את זה לפני שקף, וזה יוצא מצב בל. אז זה מתייחס פה, בואו נראה מה קיבלנו. התחלנו ממצב מכפלה 0,0, וסיימנו במצב בל שהוא מצב שזור, אוקיי? אז אני חושבת שזה קצת עונה לשאלות שהיו פה. מה זה השער הזה? איך אנחנו, האם אפשר לעבור ממצב מכפלה למצב שזור? אז הנה דוגמה לאיך אנחנו עוברים ממצב מכפלה למצב שזור. שאלות? היי, נשאלות, יש טענות שלא ברור לאנשים איך הפעלה של סינות שוזרת, איך היא על מצב מכפלה, היא הופכת את זה למצב בל. אוקיי, בוא, אתם מתכוונים מבחינה מתמטית זה יעזור לראות? אני מאמין שכן. אוקיי, בואו נעשה את זה שוב. אנחנו נעבור לכאן. רואים את המסמך? כן. אוקיי, מצוין. אז בואו נראה, בעצם השאלה שאתם שואלים, זה אני לוקחת את המצב... נגיד 0,0,
ואני אפעיל עליו age. אתם יודעים מה, בואו נתחיל ישר מהפלוס, בסדר? פלוס 0, שזה גם מצב מכפלה, ואני אפעיל עליו C not, בואו נראה מה קורה, בסדר? אז אני אתחיל בלפתוח את המצב, נכון? כי פלוס 0, זה בעצם 1 חלקי שורש 2, 0, 0, ועוד 1, 0. מסכימים עד לפה? אני בסך הכל לקחתי את המצב פלוס ופתחתי את המכפלה הטנזורית. והסיבה שאני עושה את זה כי בעצם כשהגדרתי את המצב, כשהגדרתי איך, מה עושה שער סינות, הגדרתי לכם אותו על הבסיס החישובי, אז אנחנו יודעים מה קורה לוקטורים של הבסיס החישובי, ואת השאר נשלים מלינאריות. אז אנחנו בעצם אמורים לדעת איך להפעיל סינות על הדברים האלה, אז אני מפעילה סינות על הדבר הזה, אוקיי? שזה אומר מלינאריות, שוב, אני פשוט מפעילה את סינות על כל אחד מהם, נכון? מכניסה את זה לפה ולפה, אוקיי. עכשיו, מה זה סינות על 0,0? אני יודעת, יש לי מרשם, הנה, סינות על 0,0 זה 0,0. אז אני אכתוב את זה. אוקיי. סינות על 0,0 זה 0,0. מלינאריות זה יהיה לי פלוס סינות של 1,0. אז מה זה סינות של 1,0? שוב, אני חוזרת למרשם שלי. 1,0, אני רואה שהוא עובר ל-1,1. זה מה שאני אכתוב. אז ועוד 1,1, שזה פשוט הביטוי הזה. אז הנה כתבתי, וזה בדיוק מה שקיבלנו, נכון? הנה מצב בל, התחלנו ממצב מכפלה, הפעלנו סינות וקיבלנו מצב בל. אוקיי? זה קצת עוזר? אוקיי, בואו נמשיך. אפשר לשאול שאלה? בוודאי. המצב, האופרטור C נוט הוא אופרטור לא סימטרי, ו-CZ וסוואפ הם כן סימטריים? למה אתה מתכוון שהוא לא סימטרי? בגלל שהסימון שלך את השאר הוא היה לא סימטרי, בניגוד לסימונים שלך את CZ וסוואפ. במובן הזה כן, כן, אתה צודק. אוקיי, תודה. בשמחה. אני אדגיש למי שאולי לא היה לו ברור מה השאלה, בואו נסתכל שנייה. תראו, CZ, סליחה, C נוט, אכפת לי מי הקיוביט הראשון ומי הקיוביט השני, נכון? אגב, אפשר להגדיר C נוט בצורה הפוכה, שהקיוביט השני מבקר את הקיוביט הראשון, גם זאת אפשרות, אבל זה לא מה שעשינו פה. לעומת זאת, תסתכלו על שער CZ, בעצם לא אכפת לי מי הקיוביט הראשון ומי השני. זה בא לידי ביטוי בסימון הסימטרי פה, בסדר? אילו, אם הייתי אומרת לכם שזה שער שמבוקר על ידי הקיוביט הראשון, הייתם מאמינים לי, נכון? סליחה, על ידי הקיוביט השני הייתם מאמינים לי? הנה, 0, לא קורה כלום, 1, מפעילים Z על 0, 0 לא קורה כלום, 1 מפעילים Z על הקיוביט הראשון. ואותו דבר נכון גם לשער סוואפ, אתם מוזמנים לבדוק. אוקיי, אני רואה שיש פה עוד שאלה של תומר. אוקיי, טוב, לא, אין עוד שאלה. אז עם זה אנחנו נסיים את ההרצאה הזאת. אתם תעברו לידיו של יוסי,
ואתם מוזמנים גם לשאול שאלות אם אתם רוצים, ואם יש משהו שלא היה ברור, נשמח להסביר עוד. תנו. תודה רבה, דקלה. תודה רבה, דקלה. נראה לי שיש עוד שאלות, אז עומר, יש לך שאלה? כן, שוב. כן. שומעים? כן. אחלה. תודה, רציתי לשאול, לא ממש נגענו בזה, אולי תגיע בזה בהמשך, אבל אנחנו מדברים הרבה על בעצם הסופר פוזיציה של כמה מצבים עצמיים, נקרא לזה, בעצם דיברנו על זה כל השלוש שעות, של כמה מצבים עצמיים של האטום או של החלקיק שבעצם יצרים לי את הקיוביטים. רציתי לשאול, במקור כשפותרים את המשוואות שבאמצעותם מגיעים למצבים העצמיים האלה בפיזיקה קוונטית, אז מייצרים גם אלו וקטורים עצמיים בעצם, ומייצרים גם ערכים עצמיים שמתאימים להם. רציתי לשאול, איך בעצם הם באים לידי ביטוי פה, בדרך כלל הם באים לידי ביטוי בתור תדרים עצמיים של תנודה של המערכת, רציתי לשאול אם יש להם איזשהו שימוש או איזושהי משמעות בהקשר של הקיוביטים, כאשר בעצם נניח קט של אפס, כמו שאמרנו, הוא וקטור עצמי, אז הערך העצמי שלו, מה המשמעות בעניין הזה, אם יש איזושהי משמעות? אוקיי, אז אני אגיד שקודם כל, לטובת מי שלא נתקל במושג של וקטורים עצמיים וערכים עצמיים, אז בעצם כמעט כל מה שדיברנו, בכלל אין צורך לדבר על זה, ולא פספסתם שום דבר. הדבר היחיד שבו זה טיפה שונה, אני חושבת, זה האקספוננט של המטריצות, ואז נתתי לכם נוסחה שאתם יכולים להשתמש בה, ואם זה לא אומר לכם שום דבר, אז אתם יכולים להמשיך להתעלם, וזה בסדר, זה לא יפגע לכם. עכשיו, בנוגע לערכים עצמיים ווקטורים עצמיים של, אתה מתכוון של המילטוניאן שמתאר איזושהי מערכת, זה יותר קשור למימושים הפיזיקליים, אבל הערכים העצמיים יהיו קשורים לאיך אנחנו נתקשר עם המערכת, או נפעיל עליה פעולות. אני חושבת שזה הדבר הכי טוב להגיד בהקשר הזה, אבל אולי מישהו רוצה להוסיף? כאילו, בנקודה הזאת של השיעורים. אוקיי. עוד שאלות? כן, שומעים אותי? כן. אחלה. יש לי שתי שאלות קצרות על, באופן כללי מה שדיברנו היום. עד לגבי המושג של סזירה, אני מניח שזה קצת יותר התבהר בשעה האחרונה, אבל רציתי לוודא שהכוונה שלך הייתה, סזירה דווקא מנתקת את הקשר שבין שני חלקים של מערך, כי אינטואיטיבית זה נשמע שהיא עושה הפוך. אוקיי, כן. כאילו, אנחנו מדברים פה בשפה חופשית, ואז דברים לא תמיד מוגדרים היטב, אז אולי אני אנסה לתת את הביטוי הכי מדויק שאני יכולה, ואתם מוזמנים להוסיף מי שיש פה, זה שכשיש לנו מצב שזור, אז זה לא שאני מנתקת, אלא שלדעת מה, חלק מהמערכת זה לא מספיק בשביל לתאר את כולה, אוקיי? שוב, זה ניסיון להסביר בשפה, בלי להיכנס למונחים מתמטיים או משהו יותר מדויק, אז יש פה פוטנציאל לאי-דיוקים, אבל אני חושבת שמה שאמרתי הוא בסדר. אבל גם במצב לא שזור לא היה קשר בין שני חלקי המערכת. זאת אומרת, ידיעה של חלק אחד לא השליך שום דבר על החלק השני. נכון, אבל אם היית מודד את כל אחד מהם בנפרד, אז היית יכול לדעת. בעוד שבמצב שזור זה לא ככה. במצב שזור, אם אני מודד כל אחד בנפרד? לא מספיק לי למדוד בנפרד, כן. הבנתי. ורציתי לשאול עוד... כן, זה טיפה יותר. ורציתי לשאול עוד משהו על המשמעות של ההסתברות, של מקדמי ההסתברויות של איזושהי פונקציה. האם אני יכול לראות את ההבדל, למשל, שני מצבים אפשריים, אבל המקדמים הם מייצגים פעם הסתברויות של שליש ושני שליש, ופעם אחרת רבע ושניים. האם אני יכול לראות את זה, יש לזה איזושהי משמעות ב... חישוב קוונטי? בוודאי, האמת שקודם יש לזה משמעות בזה שתעשה מדידה ואתה תקבל סטטיסטיקה שונה, נכון? אם המצב שלך מתואר על ידי משהו
שנותן הסתברות רבע לאפס והסתברות שלושת רבע לאחד, ואתה תתחיל עכשיו לייצר את המצב הזה ולמדוד, אז פשוט תעשה היסטוגרמה של המדידות, והיא תראה רבע ושלושת רבע, פחות או יותר. ואני יודע לייצג מידע שונה בין שני המקרים האלה, זאת הכוונה. אם אתה יודע לייצג מידע שונה, אז זה כבר תלוי בקידוד שלך, אז אולי אם אתה יכול לחדד טיפה את השאלה. לא, האמת היא שאני לא יודע מספיק כדי לחדד, אבל אם את אומרת שאני יודע להבדיל בין שני המצבים האלה... כן, בוודאי. אוקיי. אוקיי, אז... בואו אולי להגיד שאתה לא יכול להבדיל בין שני המצבים האלה, מצבים שהם לא אורתוגונליים, אתה לא יודע להבדיל במדידה, אם אתה רק עושה מדידה פעם אחת. כמו שמידה אמרה, אתה צריך לאסוף הרבה סטטיסטיקה, כן, ולחזור למידות הרבה מאוד פעמים ולבנות את ההיסטוגרמה הזאת, כן, כשבונים היסטוגרמה מדובר לחזור למידה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שאתה מקבל מספיק סטטיסטיקה, ורק אז אתה תוכל להגיד, זה בעצם היה המצב הזה. אבל אם אתה תעשה ניסוי אחד, אתה לא תדע בעצם הרבה. אנחנו הולכים לראות הדגמה לדבר הזה ממש עוד מעט. כן, זה ממש שאלה מוזמנת. כל השאלות, זה בדיוק, כן, בדיוק שאלה, חפה עליה הרמה. מעולה, תודה רבה. אוקיי. אתם צריכים הפסקה של 10 דקות? אני... כן, מצטערת, גנבנו קצת. מה השאלה? לא צריכה להסתער. אני גם רציתי לשאול שאלה. כן. אולי... טוב, אוקיי. אז בואו ניקח 5 דקות. אני גם ממליץ מאוד שאתם תבואו, מי שעוד יש שאלות, ואני בטוח שיש עוד שאלות, כי באמת רצנו פה על כמות מאוד גדולה של חומר, אם גם אם זה, שבו הסברנו את המינימום ונדרש, אז אני מאוד ממליץ שמי שעוד מרגיש שאלות, יש לנו... בעצם סשנים של Q&A שהם מיועדים בדיוק בשביל זה. יש שם בן אדם שיושב וישתעמם אם אתם לא תבואו להערך לו לחברה. בסדר? אז זה יהיה מיד, זאת אומרת, בשעה אני חושב 4 זה מתחיל, אז בדיוק בשביל זה יש את הסשנים האלה. אבל אוקיי, אפשר לקחת עכשיו אולי 5 דקות הפסקה, בסדר? כדי ש... אוקיי, תהנו. לא יודע, די עם דקליים, אתה רוצה למה שאלות, בסדר. אוקיי, אז אני אשאר פה ל5 דקות האלה, אם מישהו רוצה. דקלה? בשמחה. כן. היי, אז נראה לי שהסברת את זה בשיעור הקודם, אז רק משהו קטן, אני רואה הרבה פעמים שאת עוברת ממצב של סופר פוזיציה למצב של מכפלה טנזורית, כאילו מוציאה גורם משותף. את יכולה שנייה להסביר איך את עושה את זה פשוט בהרצאה הזאת יותר מהר מההרצאה הקודמת, וזה לי, אני באיזשהו מקרה אחד פספסתי, אני אנסה להבין מה הטריק שלפיו את יודעת מה הגורם המשותף. אין בעיה, בואו ניקח דוגמה ונעשה אותה לאט לאט, קצת יותר לאט ממה שעשיתי. רגע, בואו נמצא משהו. הנה, פה היה אחד, נכון? לא, זה לא פה. רגע, כאן, נכון? היה את פלוס אחד ופתחתי אותו. אז בואו נעשה את זה קצת יותר לאט. אוקיי, אז יש לי את המצב. פלוס... אתה רוצה שנוציא גורם, נכון? אז בעצם הפוך, נכון? הפוך, כן. להגיע למצב של המכפלה ממצב של לא מכפלה. בסדר גמור, אז בואו ניקח את ה-0,1 מינוס 1,0. ותסלח לי על הנרמול, אני משאירה אותו בחוץ, בסדר? אז... זה בצורה רשלנית, אני אכתוב את זה בצורה קצת יותר מסודרת. זה בעצם אני מתכוונת 0,1 פחות 1,0, נכון? זה בסך הכל, אני כותבת את זה קצת יותר מסודר. ועכשיו קל יותר לראות, רגע, מה קורה פה? זה לא זה. זה 0,1 מינוס 1,1, סליחה. מפה אני לא אצליח להוציא גורם משותף. אוקיי, תיקנתי. 0,1 מינוס 1,1, בעצם מה שעשיתי עד עכשיו זה בסך הכל לכתוב את זה בצורה פחות רשלנית, אז זה מכפלה טנזורית של 0 ב-1, וזה מכפלה טנזורית של 1 ו-1.
מסכים? אוקיי, אז עכשיו קל יותר לראות שהקיוביט השני הוא באחת, נכון? אז אני אוציא את הקיוביט השני, שהוא באחת, ואני אכתוב מה שנשאר לי. אז פה נשאר לי 0, זה הקיוביט הראשון, פה. וכאן נשאר לי מינוס 1. נכון? אז הפעולה הזאת היא לינארית, אבל את עושה אותה בעצם ביט-ביט כאילו? זה בסך הכל פתיחת סוגריים, רק שבמקום כפל יש לך מכפלה טנזורית. אוקיי. זה יותר טוב? רוצה עוד דוגמה? לא, אני רציתי לשאול. כן. אז יש עוד שאלה? כן, אבל היא קצת נושא צדדי. עד עכשיו דיברנו על המתמטיקה והתיאוריה של קיוביטים. השאלה שלי, ואולי נהנית בחלק אחר של סדרת ההרצאות הזאת, זה איך זה מתקשר לפיזיקה. זאת אומרת, ברור לי שזה מתקשר לפיזיקה קוונטית, עד כאן אני מבין, אבל איך אני לוקח שני אטומים של משהו וגורם להם להישזר אחד עם השני? זאת אומרת, איך עוברים מהרמה התיאורטית לרמה הפרקטית? אוקיי, אז קודם כל, הפיזיקה באמת, לא דיברתי עליה בכלל כמעט, אולי איזה פסיקון, ובעצם כאילו זה מתחיל כאן. קודם כל, קיוביט זה בסוף מערכת שהיא ממומשת על איזושהי מערכת קוונטית, כן? זה, בסוף יש כאן איזושהי מערכת פיזיקלית מאחורי הדבר הזה, ומבחינת מדידות, אז זה כבר תלוי באיך אתה מממש את הקיוביט שלך. לכל קיוביט יש דרך אחרת לעשות לו פוקינג, ולהפעיל עליו פעולות. אז כן, תשמע על זה עוד הרבה בחלק של המימושים, ואיזו אינטראקציה מפעילים, זה תלוי באיך מימשת את הקיוביט שלך. אוקיי, תודה. הייתי בכנס שנקרא CCC, שמישהו שם נתן הרצאה איך הוא בנה מחשב קוונטי בגראז', והוא הגיע בדיוק עד לנקודה שהוא לא הסביר איך זה בכלל עובד. זאת אומרת, הוא הסביר שהוא בנה משהו לפי איזה מאמר שהוא קרא, והגיע בדיוק עד לנקודה שזה לא עשה שום דבר. אז אנחנו לא בונים בגראז'. אבל השאלות האלה בדיוק יענו על ידי המרצים של יום רביעי וחמישי. בדיוק השאלות שאתה שואל. תודה. אני מציע שנעבור להרצאה של יוסי. אני רואה שיש עוד שאלות, אבל אני מציע שנשמור את השאלות האלה ל-Q&A session. בסדר, אני מצטער איתמר ועומר. אבל אני מציע שנעבור לחלק של יוסי, שייתן לכם עכשיו איך מלכלכים את הידיים עם מחשוב קוונטי. אוקיי, אז יוסי, הבמה שלך, דקלה, תודה רבה, היה נהדר. בשמחה, תהנו. טוב, שלום לכולם, אני שנייה יוצא מהמרתף. כן, במרתף נמצא המחשב הקוונטי, ואני מדי פעם ארד למרתף כדי לעבוד עליו. או במילים אחרות, המצלמה פשוט נורא נורא גבוהה ביחס ללפטופ, אז אני אצטרך להתקרב ולהתרחק ולא תראו אותי בזמן שאתם רואים את המחשב הקוונטי. אז קודם כל אנחנו הולכים לעבוד היום על המחשב הקוונטי של IBM. למה ספציפית IBM? אחרי שראינו שיש הרבה מאוד חברות שעושות מחשבים קוונטיים. הבחירה ב-IBM הייתה מכמה סיבות. קודם כל, ל-IBM קיים ממשק שהוא חינמי, אונליין, ומאוד ידידותי למשתמש. קל לנו מאוד לעבוד איתו. חוץ מזה, IBM היו מאוד מאוד נחמדים לתת לנו, כפי שנתנאל אמר, איזושהי עדיפות בשעות מסוימות של היום, במעלה, או ליתר דיוק של הלילה, במהלך השבוע של הסקול. אז אנחנו נעבוד עליהם, ומדי פעם אני אשתמש בלוח כדי להזכיר נקודות קטנות מההרצאה של דקלה, לפני שאני מראה איך אני עושה אותם ממש על המחשב הקוונטי.
לפני זה אני הייתי רוצה לבדוק אתכם שני מצבים מבחינת תאורה. אני משתמש פה בתאורה טבעית ולא בתאורה של החדר, כי יש פה פלוריסנטים ואם אני מדליק אותם יהיה הבהוב על המסך. השאלה היא, האם אתם רואים יותר טוב כשאני עובד עם החלונות פתוחים, כן, או אם אני סוגר את החלונות ואני מחכה שניונת שהמצלמה תתאפס עם זה, האם ככה זה יותר טוב? אז...